חברי ירעם נתניהו שלח לי סרטון, בואו נצפה בו. כמו שאתם רואים, רואים אותה הטמטום והטרלול הפרוגרסיבי הגיעו גם לחברת שטראוס. הם הודיעו שהם עושים שינוי קטן גדול לסמליל לוגו שלהם, מגמדים לגמדים גמדימות. הסבר למה הנקודה הזו היא טרלול ומהן הבעיות שלה, כתבתי בטור שלם, וגם פרסמתי סרטונים בעניין, תמצאו אותם בטור סרטון פה למטה. אם גם לכם העברית חשובה, ואם גם לכם נמאס לראות את כל השפה המלאכותית הזאת שרק אונסת את העברית ומסרבלת אותה, אם גם לכם מפריע הנקודה הזו שלכאורה היא רק נקודה קטנה, תמימה ומתוקה, שנולדה בשם הסובלנות והשוויון, אם אתם מבינים שבעצם מאחורי הנקודה הזאת עומדת תפיסת עולם שלמה, שלא פחות נועדה לחרב את כל הזהויות ואת כל המהויות, כן כן, ושהנקודה הזו מייצגת תפיסת עולם מסוכנת מאוד שאת התוצאות שלה אנחנו רואים עכשיו בחיבור שבין התנועות הפרוגרסיביות ביותר ואנשי הווק עם שונאי ישראל הגדולים ביותר, חמאס, איראן וחיזבאללה, אם גם אתם שותפים למה שאמרתי, פשוט אל תקנו שטראוס. שהם יבינו שהם קונים לערכים המטורללים האלו, לא בגמדים גמדימות ולא בברוכימות הבאימות. אל תתפתו לרעל הזה, כי זה רעל. גם אם הוא מוגש לכם באריזה קטנה מתוקה ובלי צבעי מאכל כמו גמדים גמדימות. ירעם יקירי, לא יכולת לומר את זה מדויק יותר. אתם זוכרים שביטלתי הרצאה באוניברסיטה באריאל בגלל לוגו שכלל את הגמדים גמדימות או ברוכים באימות וכל הקשקשת הזאת. מי שדוחף את העברית הלא מגדרית הזאת, את העברית שמוחקת את הזהות המינית, בהכרח דוחף גם את מחיקת הזהות הלאומית, ומביא את כל אויבי ישראל לעוט עלינו. כמו שהסברתי קודם, הבריחה מהזהות היא זו שבסופו של דבר הביאה עלינו את האסון. ולכן כשאתם מקבלים בעטיפת מתנה מתקתקה וחמודונת שכזאת גמדים גמדימות, אל תקנו. אל תקנו שטראוס. אל תקנו שטראוס. כל מקום שאתם יכולים, ראיתי קבוצה שכתבה לשר הביטחון, איך זה יכול להיות שבמסמכים רשמיים של צה"ל פונים לנו, במשרד הביטחון פונים אלינו עם השפה הזאת, וזה תוקן. את חייבים להתנגד. פעם היינו בחצי חיוך מקבלים, כי אתה לא מבין שזאת כסיה לבנה וחביבה שיושבת על זרוע של מפלצת. יש איזה תמנון כזה שהתיישב על העולם כולו. תמנון ענק. זוכרים את הסיפור של ז'ול ורן, הצוללת נאוטילוס שהסתבכה עם איזה תמנון ענק, כן? היה שם איזשהו ציור כזה בילדותי, אני זוכר בסיפורים של ז'ול ורן, קראתי את כולם בשקיקה. יש תמנון כזה ענק, ויש לו זרועות על כל כדור הארץ. והתמנון הזה נקרא הפרוגרס, והתמנון הזה מעכל את כל היש, ומחסל הכל. איך הוא עושה את זה? יש לו זרועות. זרוע אחת קוראים לה פמיניזם. הזרוע הזאת של הפמיניזם רוצה למחוק את הזהות המשפחתית. איך היא עושה את זה? היא שמה כפפה יפה של דאגה לנשים. כשאין משפחה, אין ציוויליזציה. נכון? אז כדי למחוק את הזהות המשפחתית, אני מעצים את הזהות הנשית וטוען שהגבר הוא אויב. אז אני שם על הזרוע הזאת שבאה למעשה לחסל את הציוויליזציה דרך חיסול מבנה המשפחה, אני שם זרוע כפפה לבנה של דאגה לזכויות אנשים. אממה, כאשר קורה בישראל האונס הנורא ביותר שהיה אי פעם, אונס בהכוונה של המדינה עצמה, אני מדבר על הסרסור בסוהרות בכלא גלבוע, אז הכהנת הגדולה של הפמיניזם, ראשת, כן, עוד שפה מטרוללת חדשה, יושבת ראש מפלגת העבודה, מרב מיכאלי, לא מוכנה להקים ועדת חקירה, לא מוכנה לחקור את זה. וכאשר קורה האונס הנורא
בקיבוץ בערי, בשביעי באוקטובר, אז ארגוני נשים בכל עולם, פמיניסטיות הכי גדולות, הנלחמות הכי גדולות לזכויות נשים, לא מוכנות לגנות. אז הם מבינים כבר שהזרוע הזאת של הפמיניזם, הכפפה הזאת של דאגה לנשים, היא בעצם כיסוי למשהו אחר שהיא מנסה לעשות, זה לחטוף את המשפחה, ואופס, לבלוע אל תוך הלוע של ה... כן? אל תוך הלוע של התמנון הזה, שאין לו ראש, אי אפשר לראות איפה הראש שלו. אין איזה מנהיג, אין איזה סטלין או לנין, שמתקדם עם בראש הצבא האדום, ומחסל את הזהויות הלאומיות, ומשמיד את כל מי שלא נכנע ליצירת הזהויות החדשות, במהפכה הבולשביקית. אין פה ראש. אין פה ראש, לא, יש רק זרועות, בלי ראש. יש איזה לוע נסתר כזה, הופ, לקחנו את המשפחה, זרקנו ללוע, שמנו חזרת הכפפה, המשכנו לחפש איך את הקורבן הבא. אז יש את הזרוע של הפמיניזם, ויש את הזרוע של הלהט"ב, ויש את הזרוע של צער בעלי חיים. לכאורה, מה יותר חשוב מאשר, מה יותר יפה מאשר להגן על בעלי החיים? אבל הסיפור האמיתי הוא שאנחנו רוצים למחוק את צלם אלוהים באדם, ולשטח את העולם למקום שבו בני האדם ובעלי החיים נמצאים על מישור זהה, כן? ועוד מעט נוכל נדלל את האוכלוסין, כי התביעה הפחמנית של האדם היא הרבה יותר גרועה מתביעה הפחמנית של הציפורים. מוטב שיהיו פחות בני אדם ויותר ציפורים, למשל, אסור לפגוע בציפורים, ומי שהרג את הטוקי שלו נכנס לכלא לשנתיים וחצי בגין רצח באנגליה, וגם אצלנו, אם מישהו, חלילה וחס כמובן, התעלל בכלב שלו, או הרג את הכלב שלו, שזה דבר היום ונורא כמובן, אבל הוא נקרא רוצח בישראל, כי כבר אין צלם אלוקים באדם, ובני האדם, הם הרבבנו את הזהויות, את הזהות האנושית, עם הזהות של בעלי החיים, להרבב את הכל, וכך עוד ועוד, זרוע האקלים, הסיפור של ההתחממות הגלובלית, אנחנו דואגים למזג האוויר, שהקרחונים לא ימסו, אבל מה הסיפור האמיתי שעליו מתלבשת הכסייה הלבנה היפה הזאת של דאגה לאקלים ולמזג האוויר? הסיפור האמיתי הוא שאנחנו רוצים לייצר עולם שברור שאין בו, הוא אקראי, האדם הוא זה ששולט בעולמו, ואנחנו צריכים להכפיף את כל המדינות, את כל החירויות שיש לבני האדם באמצעות הזהות הלאומית, אל ראש בלתי נראה אי שם באום, שאם לא כן, ואם לא תעבירו אלינו את חירויות הפרט שלכם, כן? אנחנו נקבע לכם עוד מעט, אם מותר לכם, כמה מותר לכם לנסוע ולהשתמש בדלקים, אנחנו נקבע לכם מהאום, אנחנו נשלוט בכם מהאום כדי להציל את הכדור. אז התמנון הפרוגרסיבי הזה, עם כל מיני זרועות, שכל עניינם בכל תכליתם הוא מחיקת כל הזהויות וכל המהויות, מחיקת כל החירויות, יצירת שלטון ריכוזי על העולם כולו, כי גם הזהות הלאומית נמחקת ומעבירה את החירויות שנתנה לאזרחיה, את החירויות שנתנה לבני הלאום, אל איזשהו שלטון מרכזי אחד של ארגוני האום, זה המפלצת הפרוגרסיבית. תראו מה שהם עשו באולימפיאדה בפריז, כל הפתיח של האולימפיאדה הזאת, היה מופע פורנוגרפי מגעיל של הווק, עם רמיזות ליחסי מין עם ילדים, ומה לא? כן, הכל כפפה יפה הזאת של האולימפיאדה, כן? תראו מה קרה שם עם המתאגרף, ועם המתאגרפת שעלו ביחד להילחם אחד בשני, כלומר, התפיסות הללו שמחקו את כל הזהויות מוחדרות דרך כל מבוע אפשרי, הרבה הרבה כפפות לבנות כאלו, דרך הרבה הרבה זרועות של המפלצת, שלוחדת את הכל, כל מי שנתפס ברשת, אופס, לתוך הלוע, בלי ראש, רק זרועות, ואנחנו רק רואים את הקצה ואת ואת הכפפות הללו. אז כן, נרעם יקירי, הערכתי בעקבות הסרטון שלך, טוב שעלית על זה, אז יש לנו כפפה, יש לנו כפפה שעכשיו אומרת, בואו נעשה שפה חמודה כזאת, שלא פוגעת בנשים, נשים יקרות,
נפגעתן עד היום מהשפה העברית? השפה העברית הפריעה לכם? כן? לא, אבל מישהו מנצל אתכן כדי להרבב כאן את כל הזהויות ואת כל המהויות. ואגב, הנפגעות הראשונות הן קודם כל הנשים, כפי שאנחנו יודעים.